זאת בסך הכל חתיכת חרס. בסך הכל חתיכת חרס, אבל אולי... אולי החרס הזה מספר לנו סיפור. סיפור על אנשים שחיו פה לפני אלפי שנים. אבל איך בכלל מייצרים כלי חרס? את כלי החרס הראשונים יצר האדם ביד, והם היו גסים ופשוטים. העיניים הראשונות נמצאו בשומר, עיראק של היום, והן בנות 5,500 שנה. עכשיו לתנור. אחרי הקירור מתקשה הזיגוג ומתקבע בצורתו החדשה. מבריק, צבעוני וחלק. אז את צודקת, זה באמת רק חתיכת חרס, אבל... אבל אולי כל חתיכת חרס היא בעצם סיפור.